זו אה, תקופה טובה, זמן מדויק להגיד מזל טוב לישו. לא, דניאל, מה, גם אתה נפלת בפח הזה? זה לא היום בכלל. הוא לא באמת בין 2023. הוא באמת הצעירים הטיק טוק שלהם. טוב, בסדר. אז 2027, או שמונה, או תשע, זה לא 25 בדצמבר, כנראה באפריל או מאי. והרגע שחווינו כאן, ייכנס לספר השיאים של גינס בתור ההובלה לראיון הכי מגושמת אי פעם. <laughs> וואו. <laughs> wow. uh, שלום לפרופסור דני שרביט, ראש המכון ליחסי יהודים, נוצרים ומוסלמים באוניברסיטה הפתוחה. שלום רב. Uh, ספק אם יש דמות בהיסטוריה שכתבו, התווכחו עליה, חקרו ונלחמו עליה יותר מישו. נכון. נכון שזה נושא שנוי במחלוקת, היום פחות, אבל זה נכון שבין היהדות לנצרות זה לא היה פשוט, הוויכוח היה לא אלים, אבל חמור, ו ויש כאלה שאומרים שבעצם מקור האנטישמיות בנטייה של הנצרות להתנתק מן היהדות, למרות שאימצו את כתבי הקודש, לא צריך לשכוח את זה, אבל תוך האשמות קשות כלפי היהודים, כלפי הדת היהודית. ולכן היחסים בין שתי הדתות ובין המאמינים היו יחסים של, של מתח, של רדיפה, של שנאה, עד, הייתי אומר, מלחמת עולם השנייה, השואה ותוצאותיה הנוראיות, ואז ההכרה וההבנה. מצד הכנסיות הנוצריות, שאולי צריך להחליף דיסקט, שאולי, אומנם היטלר ביצע את השואה, והנאצים, והם לא היו בהכרח אה, מאמינים גדולים, לא מצד הקתולים ולא מצד הפרוטסטנטים, אבל אה, זה קרה לדמת... אירופה ואירופה היא יבשת נוצרית. ואז החלו לבדוק אה, מקרוב, חוגים בתוך הכנסיות, אה, החלו לבדוק מקרוב את היחסים כלפי היהדות, מהי מידת האחריות. של הנצרות לאנטישמיות, וזה פתח עידן חדש בשיח הבין-דתי, שצריך להגיד את האמת, הוא מאוד פורה, הוא מאוד עשיר, בעיקר באירופה, גם בארצות הברית, פחות במדינת ישראל. פרופסור שרביט, האם העובדה שהוא היה יהודי, ישוע בן יוסף או בר יוסף, היא בכלל קונצנזוס בקרב היסטוריונים? אז בהקשר היסטוריונים בוודאי, אין פה שום ויכוח, והייתי אפילו מדגיש שאחד מנקודות השקר בשיח הבין דתי הזה בין יהודים לנוצרים, היה בדיוק להדגיש שישו נולד, חי ומת כיהודי. נכון, הייתה לו תורה משלו, הגיגים משלו, אבל מי שהפכו את התורה הזאת ליסוד של דת חדשה, היו תלמידיו. ואין ספק שאחד הדרכים, אולי הייתי אומר מן המועילות ביותר, בקרב הנוצרים אה, לחדול מנטיות אה, אה, פסולות ודעות קדומות כלפי היהודים, היה בעצם השיח הזה שישו הוא יהודי. אז בקרב ההיסטוריונים אין מחלוקת על כך, בקרב המאמינים הנוצרים אין עוד ויכוח רשמי לגבי הדבר הזה, אבל אני אומר שיש מי ששם את הדגש על כך שישו היה יהודי כדי לפלס את הדרך להסתכלות חדשה על היהודים ועל היהדות בעוד שמי שלא בדיוק רוצה לטפח את השיח הבן דתי הזה אז הנטייה אה, שלו תהיה להדגיש שאולי הוא נולד יהודי אבל ודאי כל דרכיו, כל הגותו הם סתירת לחי ליהדות, סתירה ליהדות, ולכן לא ידגישו את היותו יהודי. ולכן, בעיקר בחוגים שמטפחים את הדו-שיח הבין-דתי-נוצרי-יהודי, החשיבות הזאת, הדגש הזה, על כך שהוא היה יהודי, שהוא דיבר אומנם לא עברית אלא ארמית, אבל שהוא באמת נטוע בתוך המורשת היהודית. ואגב, אחת הדבר, הסימנים לכך זה ש... כאשר עלתה בקרב הנוצרים הראשונים, כן, במאות הראשונות, האם גם להתנתק ממה שהם מכנים הברית הישנה, היום גם הנוצרים נוטים להגיד הברית הראשונה, אז ההחלטה בכל זאת הייתה כן לשמר את הברית הישנה, או, או התנ״ך, כן, כחלק מן המורשת הנוצרית, כחלק מספרי הקודש. האם יש קורלציה בין החוגים האלה שאתה מדבר עליהם, שרוצים קרבה בין הדתות, לבין רמת הדתיות של האנשים? <אז> זה לא ברור, זה, זה לא מובן מאליו. כלומר, התשובה צריכה להיות מורכבת. כי מצד אחד, החוגים שמתנגדים, ויש כאלה ברחבי העולם, אני מדבר על העולם הקתולי כרגע, תכף נדבר על העולם הפרוטסטנטי, החוגים אה, הכי שמרניים. שמתנגדים לרוח המודרנית שלפי טענתם חדרה לתוך הכנסייה הקתולית כולל האפיפיור, הם היהודים נשארים עדיין העם הבוגד, הם גם לא החליפו את שפת התפילה בשפות המקומיות, צרפתית, אנגלית, איטלקית, ספרדית, אלא שמרו את הלטינית והם חוגים שהם מאוד שמרנים, מלוכניים בדרך כלל, ומבחינתם היהודים נשארו מה, ש... מה שהם, כן כלומר, משהו שאסור להתקרב אליו. אבל זה נכון שאפשר לומר שבין החוגים הליברליים לבין החוגים השמרניים, אז בעוד שהנטייה לשיח בין דתי היא אולי נפוצה יותר בקרב הקתולים הליברליים, היחס למדינת ישראל, היחס ל... לה... למלחמה, ולא רק למלחמה הנוכחית, אלא לסכסוך הישראלי-פלסטיני, פה ללא ספק התמיכה הגדולה יותר באה מהחוגים השמרניים, פחות מן החוגים הליברליים, והדבר נכון במיוחד אה, בפרוטסטנטים. הפרוטסטנטים, האבנגלים, בעיקר בארצות הברית, היום הם אולי המאחז או תחתם אשמה, כן? כי הם תומכים לא רק בזכותה של מדינת ישראל להתקיים, אלא גם ב... Uh, התיישבות ב ביהודה ושומרון, בגדה המערבית. אם כי ביום פקודה כשיבוא המשיח, ש... אם אתה ועמנואל ואני לא נתנצר, אז uh, לא יהיה לנו עתיד ורוד כל כך. נכון. פה יש לך uh, uh, באמת uh, הסתכלות uh, uh, מעניינת ונכונה. על כך שהברית הזאת, והיא ברית אדוקה, כן, היא באה לידי ביטוי עם העברת השגרירות מתל אביב לירושלים, שצידדו בה בעיקר החוגים האבנגליים הללו, אבל יש כאן מתח וסתירה לא גלויה, היא מוסווית, בין מפגש האינטרסים הפוליטי, האידיאולוגי, הנוכחי, לבין מחלוקת שלא נפתרה, משום שכל התמיכה של האבנגלים בא מכך שעל מנת שמבחינתם, מבחינה מפרינת תיאולוגית, מבחינתם, הרי סוף העולם צריך להתבטא בכך שיחזור המשיח, לא יבוא המשיח כמו שאנחנו אומרים, אלא הוא יחזור פעם שנייה, וכדי שהוא יבוא פעם שנייה, תנאי לכך הוא שהיהודים יהיו בארץ ישראל. ואז כשהם יהיו כולם בארץ ישראל, כולל הגדה המערבית, אז תהיה אפשרות ש... של ביה או חזרת המשיח. על המחלוקת הזאת כמובן לא מדברים הרבה ב ב ב בסימפוזיונים, בכנסים, בשיח, מסתפקים בכך שיש שותפות גורל אידיאולוגית, פוליטית, ואז מדברים על כך שכן תומכים בכך שכל יהוד... היהודים יגיעו לא רק למדינת ישראל, אלא אפילו הייתי אומר בעיקר ליהודה ושומרון. פרופסור שרביט, גם היחס שלנו אל האיש הזה מאוד בעייתי, אפילו ניסו אה, אה, בדיעבד להגיד שהראשי תיבות של ישו זה יימח שמו וזכרו, ואנחנו ראינו גם את כל התקריות האלה בירושלים, שממש ירקו על כמרים או דברים מהסוג הזה, גם אנחנו לא יודעים איך לאכול אותו. תראה, קודם כל התופעה הזאת הייתה קיימת והיא בטח עוד אינה קיימת, אבל היא זכתה לגינוי כולל למעט החוגים שמעורבים בך. כן? אז צריך להגיד את האמת אבל זה נכון שלעומת הבחיחה שציינתי אותה בשיח הבין דתי בין יהודים לבין נוצרים ברחבי אירופה וארצות הברית, מאחר ונושא הדת מוחזק כמונופול על ידי חוגי הציונות הדתית מצד אחד והחוגים החרדים, אז מבחינתם לא קרה כלום בכנסייה הקתולית ב-1965, כאשר החליטו שהיהודים לא צלבו את ישו, וכאשר פרסמו מאז מאות מסמכים שמגנים את האנטישמיות ומבקשים להביע חרטה על חלקה של הכנסייה, הם לא שמעו על כך, הם לא רוצים לשמוע על כך, ולכן הם... אין פרטנר במדינת ישראל לדבר הזה, וזה בא לידי ביטוי בכלל שלא רק במקרה הכי קיצון מתנכלים ליהוד, לנוצרים נושאי גלימות ויורקים עליהם, אבל גם במקרה, הייתי אומר, הפחות גלוי, אז הנה, אני אתן דוגמה, בעוד שבשנות ה-70 וה-80, ואני עוד זוכר את זה, כן, במסגרת שירותי הצבאי, היו לוקחים אותנו, פעם אחת, לא כל פעם, אבל פעם אחת לקחו אותנו לבקר במנזרים, היום חיל החינוך של צה״ל כבר ביטל את הביקורים הללו, ופה סביר להניח שההשפעה של הרבנות הצבאית הייתה בדבר, כי עבור אה, אה, יהודים דתיים רבים, אה, בין שאורתודוקסים ובין שציונים אה, לאומיים, כניסה למנזק, כניסה לכנסייה, בוא נגיד, הריב לא נגמר, <אז> העלבון לא, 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 לא נגמר ולא... מוכנים, לא אמרתי לשכוח, חס וחלילה, בשביל זה היסטוריונים הם כאן, כדי לתעד את היחסים המתוחים שהיו שנים רבות, אבל בהחלט הם גם לא רוצים לסלוח, או לפחות לציין שמבחינת הכנסיות, דף חדש נפתח, מבחינתם זה לא קרה. שאלה אחרונה לסיום, לגבי הוויכוח סביב התאריך יום הולדת של ישו. להגיד אנחנו, מזל טוב או לא? לא? להגיד או לא? תראה, אני חושב שבדיוק תפקידם של ההיסטוריונים לדווח על האמת, להגיד מה, מה המוסכמות בין ההיסטוריונים לגבי קביעת יום הולדתו. אבל אם אני מסתכל מבחינת תפיסה תרבותית, הייתי אומר, ואולי יש כאלה שהתמקוממו על ההשוואה, זה כמו האם קיים מעמד הר סיני או לא, mm. ומתי, זה לא חשוב. מה שחשוב הוא שמבחינה תרבותית מעמד הר סיני הוא חשוב מאוד, ומבחינה תרבותית, לחזור לשאלה שלך, שישו נולד ב-24 בדצמבר, ו-25 בדצמבר זה יומו הראשון. זה מה שחשוב. האם, אני לא מבטל את חשיבותם של ההיסטוריונים לקבוע האם זה כך היה, אבל זה לא משנה שום דבר, כי ההשפעה היא לא על עצם התאריך, אלא על עצם הסמל שהתאריך הזה אה, אה, יצר במה, במהלך הדורות. אז אני הייתי אומר, אה, אה, מזל טוב, או, או אה, לישו... זוי הנואל. אלפיים ו, ומשהו, כן. פרופסור דני שרביט, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. תודה רבה לכם. Take it out.